ברוכים הבאים לקלנועית הכסף. חידון טריוויה המצליח ביותר בקיבוץ כפר גליקסון זה שנים. אנחנו נשאל אתכם שאלות טריוויה על הקיבוץ. עניתם נכונה, תלכו הביתה בשלוש. שלוש שאלות שגויות, ואתם בחוץ. שיהיה לכם בהצלחה. רוני, בוא, יש מקרה חירום, בוא מהר, בוא. רק רגע. מה יש לך שם בצד? תלוי לך משהו על הזה. זה בשביל לצוד ציפורים. נוטריות. לצוד נוטריות. רוני, יום המזל שלך היום, אתה יודע למה? לא. עלית על קלנועית הכסף, שבה לא מרוויחים כלום, רק מפסידים. רק מפסידים, בסדר. אנחנו רגילים, לא? אז זה יום המזל. אנחנו רגילים. כן, נכון. שמעון, מה העניינים? יום המזל שלך היום. בוא. הגעת ביום נהדר. הגיע מונית מספרן. צבי, בוא. יום המזל שלך היום. ניצה, בוקר טוב. זה מה שחשוב, הדוד? ברור, איך נתקלח? אני פוחד לנסוע מטר איתו, את מדברת על הדוד. ניצה, זאת הייתה שאלה מצוינת. למה? וזה ייכנס לעריכה. תראו מה מצאנו. בנאי חדש. ניצה, זה יום המזל שלך. את יודעת למה? אצלי כל יום הוא יום המזל. איזה כיף לך. את צריכה ללמד את כולם את זה. החוקים פה במשחק הם מאוד פשוטים. אין זוכים, אין פרסים. פשוט כי אין תקציב. אני שואל שאלות, את עונה תשובות. איפה שיש כסף שם, אני לא מרוויחה. זאת פרסית אמיתית. אם לא ענית שלוש תשובות נכונות, לכלבים. את מפחדת מכלבים? לא. אז ממה את מפחדת? מנחשים. אז לא נחשים. אוריה, אתה יודע לנהוג בקלנועית? כן. אתה נוהג טוב? באמת שכן. אז תשים מסכה על הפרצוף שאף אחד לא יראה. בוא תנהג אתה, אני אשב, אני אקרא את השאלות. באיזה שנה הוקם הקיבוץ, אוריה, אתה יודע? בלשנדה. נו. עשיתי אז עבודה ב-1939. יא, אלוהים. כל הכבוד. מברוק. 1937, לא? 1939. קיבוץ הוקם ב-1939 עם כל יישובי חומה ומגדל. עשיתי על זה עבודת חקר. גם אוריה אמר את זה. כן, עשינו בכיתה ו' ביחד. הוא אמר כיתה ג', לא? אוריה לא זוכר כלום. הקיבוץ הוקם פה, במקום הזה, בשנת 39. באיזה שנה הוקם הקיבוץ? וואי, לפני 75 שנה, אתה עושה לאחור כמה זה? רגע. יש לך פה חברות טלפוניות, הם התפקעו מצחוק מאחור. 1939, יאללה. באיזה חג הוא עלה לקרקע? שבועות. גם אני נולדתי לשבועות. זה היום הולדת שלי. באיזה חג הקיבוץ עלה לקרקע? אני יודע באיזה חג. חג המשק. בחג המשק, בחג. נכון, חג המשק, חג שבועות. באיזה חג הוא עלה לקרקע? יש פה זה שבועות. באיזה חג הוא עלה לקרקע? שבוע. אתה חריף, תגיד לי, מאיפה אתה יודע את זה? חג המשק. נו, אז מה, אתה לא גר פה, אתה לא חי פה, מאיפה אתה יודע את זה? יש בכניסה הקיבוץ שלי, 39. באיזה חג הקיבוץ עלה לקרקע, אתה יודע? שמץ, בטח שבוע. הגיוני, לא? לך תמלא לוטו עם המזל שיש לך אתה. האם הקיבוץ נקרא על שם אברהם גליקסון? לא. משה גליקסון. משה. הקיבוץ נקרא על שם אהרון גליקסון? לא. כל הכבוד, על שם מי? משה גליקסון. בואי שאלה שלנו, תודה. הקיבוץ נקרא על שם אהרון גליקסון? לא. אז על שם מי? משה גליקסון. כל הכבוד. הקיבוץ נקרא על שם אברהם גליקסון. כן. זה אח שלו רוני, זה משה. משה. לא, אברהם. משה. משה גליקסון, לא, מה, אני לא יודע. תשובה נכונה. כן, הוא היה ביתריסט. זה לא אברהם, זה משה. אני יכולה לזרוק. רגע, אני רוצה לזרוק. עצירה לקומפוסטר. כל הכבוד, תאמיני לי. לפחות יש כאלה שמאמינים. מה? לפחות יש כאלה שמאמינים.
השם המקורי לפני כפר גליקסון. לפני כפר גליקסון. היה שם. זוכר את זה? לא, לא זוכר. לפני כפר גליקסון, איך קראו לו? מושב גליקסון. הקבוצה למקור. יובי! שלום לכולם, שלום, שלום. מזל שתינוקות לא יודעים לצעוק. מה היה שמו המקורי של הקיבוץ? למקור. קבוצת למקור. למה? קור. איפה היה הסליק הישן של הקיבוץ? סליק הנשק של הקיבוץ? וואלה, זה אני לא יודע. איפה היה הסליק של הקיבוץ? בחשמליה. בחדר אוכל? איפה היה הסליק הישן של הקיבוץ? את זה לא גילו לנו כי היינו ילדים. ניצה. אולי פה במחסן מאחורי המזכירות, אבל אני לא יודעת. לא יודעת. לא. תגיד לי, יונה, איפה היה הסליק הראשון? הסליק הנשק של קיבוץ כפר גליקסון. לדעתי, איפה שהיה פעם המחסן של הנוי, על המוסף. הסליק הראשון, הסליק, זה אני לא יודע. אתה יודע מה, בוא אני אשאל אותך שאלה אחרת שלא כתובה בדף. איפה הסליק העיקרי של קיבוץ כפר גליקסון? אצלי בבית. תשובה נכונה, התקבל. 3, 2, פה למטה. 1, מה זה פה למטה? תגיד לי, אתה קיבלת את השאלות לפני? יפה. אני מעיף אותך בבושת פנים בתחנת אוטובוס אחרי התשובה האחרונה שענית לא נכון. הסליק של הקיבוץ היה פה בנוי. נו, אני אמרתי לך בנוי. יפה, קחי אוטובוס לכל בו. רדי. נכון, לא נכון. קיבוץ כפר גליקסון זכה בקיבוץ הכי יפה בשנת 1954, נכון או לא נכון? נכון. דבר ראשון, זה יפה מאוד על זה שאת מעריכה את הקיבוץ בצורה כזאת. אני חושבת שהוא הכי יפה. זה כבר יפה. זה אומר שיש לך אהבה ללא תנאים וללא שום קשר למציאות, ליזי. אמת. קיבוץ כפר גליקסון זכה בשנת 1954 בקיבוץ היפה ביותר בתנועה הקיבוצית. לא ידוע לי. זאת לא תשובה. שאלתי נכון. לא ידוע לי. לא ידוע לי, זאת לא תשובה, כן או לא? בואי נגיד, אני אומרת תשובה נכונה. איזה חברים אופטימיים יש, כולם אומרים כן. נכון או לא נכון? נו. אוקיי, קיבוץ כפר גליקסון זכה בשנת 1954 בתור הקיבוץ היפה בישראל. נכון. אוריה, עוף החוצה ותביא לי את הבת שלי לקלנועית מיד. איך קוראים לך? ליה. ליה. בואי, אנחנו עכשיו, אנחנו נשאל אותך כמה שאלות, בסדר? ואת תגידי לי אם את יודעת או לא יודעת. שאלה ראשונה, את אוהבת את אבא? תשובה מצוינת. ליה, ועכשיו אני צריך להוריד אותך מהקלנועית. אוי ואבוי ואבוי ואבוי. תגידו חבר'ה, בא לכם לתת ליה לדחוף את הקלנועית רגע? כן. יאללה, בואו תעזרו לי לדחוף, קדימה. לדחוף, לדחוף, לדחוף. תודה. חזק, חזק, חזק. לדחוף, לדחוף, לדחוף. באיזה שנה עבר הקיבוץ ללינה משפחתית? 1980. לפני 38 שנה, ואני הייתי הראשון שהכניס את הילדים ללינה משפחתית, כי היא הייתה בורחת במילא. איזה מהפושטקיות? מאיה. איי, איי, איי. תראה, שלוש אפשרויות. 1977? כן. או 1999? איזה שנים? 1977. יפה, תשובה מדויקת. 58. טוס קיביני מאט. של מה? ואיזה שנה? 77. וואי, איזה דיליי. באיזה שנה עבר הקיבוץ ללינה משפחתית? 5, 4, 3, 2000. 2, 1, 970. לך, ישבי על הסלע. רד, ישבי על הסלע במרכז העתיקות, שכולם ידעו שלא זכרת שב-1977 הקיבוץ עבר בשבע שנים. שבי פה לבד על הסלע, ביי. באיזה שנה עלה לגבעה הנוכחית? 1942-43. טעות, אתה עובד בארכיון. כן, 44. אבל זה כבר אחרי הטעות. תראה, יונה, תגיד לי, כשעלו ב-44 בגבעה הזאת, אתה חושב שמישהו פעם חלם אי פעם שיבנו פה כאלה וילות? לא. ושיהיה דבר כזה, הקיבוץ המתחדש, הקיבוץ הישן. נראה לך. חברים מבחוץ שמקבלים לפי יופי העיניים.
אני נולדתי פה, אני יודע. לא הייתי צריך להתקבל. באיזה שנה עלה הקיבוץ לקרקע, לגבעה הזאת? זה לצורכי ביטחון. 1-9-4-4-4 שנים. כל הכבוד! 4 שנים לפני שנולדתי. תשובה מדויקת. מה שמו האמיתי של פלאקו? ישעיהו. גדול! אוף, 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 אוף! מה שמו האמיתי של פלאקו? יצחק מייס. כל הכבוד. פלאקו, יצחק מייס. כל הכבוד, ניצה. שמו האמיתי של פלאקו. כן. יש אופציות? ריטה! יאיר צריך עזרה קצרה בשאלה קצרה קצרה קצרה. את יכולה לעזור לו? What is the name, the real name of פלאקו? יצחק. יצחק! בוא לי, שאלה אחרונה. No. וזה אתה חייב לדעת. No. מה שמו האמיתי של פלאקו? יצחק! פלאקו, יצחק מייק! רוני, אתה הראשון שענה על כל התשובות נכונות. אתה לא יורד בשום מקום. אני לוקח אותך לאן שאתה רוצה. לאן אתה רוצה? הביתה. הביתה? כן. קיבלת הביתה. אנחנו נוסעים הביתה. הביתה, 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 הביתה.